שלום חברים, היום חושך. מה זה חושך, נכון? אז עכשיו... לא... נכון. זה הפה שלה, טוב, יצאנו מהפה שלה. ימי עוגה. זה המסכות. זה הפה. עכשיו אתם תראו שיהיה אחר. בואו נצא. ובאם. עכשיו אתם תראו מה יקרה כשאנחנו ניכנס. ואחר כך נראה משם. טוב, בואו נלך לשמה. זומבי. עכשיו אנחנו בארץ של הזומבי. יואו. זה נראה כמו שלג, אבל זה לא שלג. זה ארץ שלה. זומבי. וואו, הארץ של הזומבים מגניב מאוד. וזה זומבי. כל פה זומבי. אפילו הכלב זומבי. כלב זומבי. נחשוך. אנחנו צריכים להרביץ לה. וואו, הנה. עכשיו כאב לו בבטן. וואו, העצים. ואז אנחנו צריכים ללכת מפה. וואו, מה זה? וזה זומבי אפילו. טרחתי לי לזה. עכשיו. זה מוזר קצת. לא יודע מה זה העיר הזה, אבל מוזר. נכון? זה הכיסאות. אמא! מה קורה? הכל טוב? יופי. זה הכלב שלי. סופה. מגרדת קצת. יפה. וואו. אנחנו רוצים קצת להתבונן. ואחר כך זה כל הארץ. והשמיים מדומים. שזה ככה, זה ככה וזה ככה. ככה וככה וככה. וראיתם? ואתם יודעים מה? עוד עיר אני אראה לכם. יופה! זה וזה וזה. אחר כך נראה לכם את זה. יש ואת זה ואת זה ואת זה. Sen karıncaları da şimdi izleyebilirsin YouTube'a. עכשיו אני מראה לכם את כל שמה יש. לראות וזהו. ועכשיו אתם תראו עוד. כזה וכזה. כזה. וזה. כזה יש. טוב, ככה. זה. וזה. יש שניים. הולכים. ראיתם? וזה. יש טוב. וזה. סגור. ראיתם? ויש גם זה. כזה. גם זה. וזה. הבנתם? וזה חושך. הבנתם? וזה
שזה בא מלמעלה. וזהו. יש את זה. הופה. הופה.